שרגע קורן למד על בשרו כי סיכוייו להתקבל לעבודה חדשה בגילו נמוכים משמעותית מסיכוייהם של בני הדור הצעיר. בסופו של דבר, ובלית ברירה, הצעיר את גילו בפנייתו למעסיקים פוטנציאליים והתקבל לעבודה. באותו זמן הוא היה בן 57, והוא אומר שהוא לא הבין איך זה יכול לקרות, אבל אף אחד לא חזר אליו, אף אחד. כבר עברו 8 חודשים, הוא היה נואש, הוא אדם שרגיל לעבוד, הוא חושש, הוא העיד על עצמו שהוא עובד מצוין, והוא החליט לעשות מעשה, והוא שינה את הגיל שלו בקורות החיים, הוא הצעיר את הגיל ב10 שנים. תוך כמה ימים הוא הוזמן לרעיון עבודה וקיבל את העבודה. לאחר למעלה מ3 שנים, בתפקיד איש מחשבים במכללת וינגייט, התגלה הדבר והוא פוטר מעבודתו. קורן פנה לבית הדין לעבודה וטבע את המכללה בטענה שפיתוריו הם אפליה מחמת גיל. שרגא לא לבד. רוב המעסיקים בסקטור הפרטי ובסקטור הציבורי נוטים לגייס עובדים צעירים, בעוד עובדים מבוגרים עתירי ידע וניסיון נדחקים אל מחוץ למעגל התעסוקה. כשאני באה למשרת עורכת דין ואני אומרת, יש לי תעודת עורכת דין, אבל אין לי באמת, ואני מתקבלת לעבודה, זה פרט מהותי. זה שקר שהוא מתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד. אבל כשאני באה צבועה לבלונדיני, ואני בעצם יש לי שיער שחור, זה לא פרט כל כך מהותי. האם כל מי שעושה ניתוח פלסטי צובע שיער הוא בגדר שקרן? צריך לשאול למה בכלל הנתון הזה היה רלוונטי לקבלה לעבודה.